שאלנו מתי יש לאכול בשר שנשחט לפחות לפני שבוע וחצי, התשובה היא, יש מקומות בספרד שבשבת חזון אוכלים רק בשר שנשחט לפני תשעת הימים. המקור שלהם מהראשונים שכתבו, מצניעים הסכין של שחיטה מראש חודש ואילך. כך מביא הרמ"א, סימן תף קוף נון א' וסעיף ת' בשם רבנו ירוחם. לכן שחטו רק לפני ראש חודש ושמרו את הבשר בהרבה מלח, כי לא היה אז מקפיא. והטעם שנהגו כן משום זכר לחורבן הבית שבטלו הקורבנות, ובשר מלוח פסול למזבח, לכן אכלו רק בשר זה. בעצם הטעם שאסרו לשחוט מראש חודש ואילך, כתב אבו דרה, משום חשש שמא יבוא לאכול מזה. אבל אורך השולחן כבר כותב דברים, שדברים אלה תמוהים, סימן תף קוף נון א', סעיף חפה, מכיוון שהרי הוא לא יכול לאכול עד שיבשל את הבשר, וכשהוא יבוא לבשל הוא ייזכר, עכשיו אסור לאכול בשר, ואם משום אכילת מזיד, הרי לא חשודים ישראל על דבר הזה, על כל פנים זו התשובה לשאלתנו.